מה? לא, לא, לא. דמות, דמות דווקא מאוד מאוד מרתקת, מאוד מעניינת. זוכרים שהיה את הסרט המדובר סלח פה זה ארץ ישראל? שדיברו על יוצאי קהילת מרוקו ועל המעברות ושנות ה-50. מה? היינו סיור עם אבי פיקר. כן. נזכיר את הסרט שוב ושוב. כן, בסדר. אני רק רוצה לקחת את הפלטפורמה כדי לדבר על דמות מרתקת בצורה בלתי רגילה. לא יודע אם שמעתם על בחור בשם ניסים אלקיים, שמעתם עליו? אז אני אספר עליו. ניסים אלקיים, הוא עלה במאה ה-19 עם ההורים שלו, ממש תחילת המאה ה-19, 1820, 1830, 1820 ומשהו. לא באגרה, לא בעליית אגרה. לא, לא, לא. והם התיישבו בעזה. הבן אדם יודע, איך אומרים, יודע ערבית על בוריה. הם עלו מאזור מרוקו. מהמגרב. כן, מהמגרב בדיוק. התיישבו בעזה, מהר מאוד הוא הפך להיות אחד מראשי הקהילה היהודית בעזה. לא מזמן, חיילים ותיקים, בני 40, הדרכתי איזה קבוצה, וסיפר שהם הגיעו לבית שלו. ממש הראה לי תמונות מהבית של משפחת אלקיים, משפחה שהוא מאוד מפורסמת, מאוד ידועה אז בימי קדם. הגיעו לבית שלו בעזה? בתוך עזה, כן. הגיעו לבית שלו, ממש הראה לי תמונה מתוך הבית שלו בעזה. באחד המבצעים, ממש כמו שנכנסנו לעזה, לא, אתה יודע, לא צוק איתן. כאילו, הוא מחפש דווקא... כי כשהסתובבו בתוך עזה, ידעו איפה היה הרובע היהודי, ידעו איפה היה המלון, ידעו איפה הייתה תחנת הקמח, כמו שאתה יודע כשאתה מסתובב בבאר שבע. חיפשו כן את השכונה וצילמו את הבית של ניסים אלקיים, ותכף אני אסביר למה הוא היה דמות כל כך חשובה. ניסים אלקיים קודם כל עזר לראשי המתיישבים לקנות קרקעות בארץ ישראל. הוא היה עותמני, הוא היה כלומר עם אזרחות עותמנית, וכשאנחנו מדברים על כל החלוצים, רובם הגיעו מאיפה? מרוסיה. מרוסיה, נכון, ממזרח אירופה. אני רוצה לדבר על שני מקומות. מקום אחד, המושבה, יותר נכון, חוות ההכשרה רוחמה. ברוחמה, מי שניהל שם את ההכשרה היה בחור בשם הירצפלד. וכמו שאתם שומעים, הירצפלד זה לא ספרדי ובטח לא מרוקאי, ובטח לא בן אדם ששייך לאימפריה העותמנית. וניסים אלקיים בעצם קנה את כל האדמות על שמו. כלומר, הכסף לא היה שלו, אבל הוא בעצם זה שהפשיר את הקרקע כדי שיוכל לקנות את האדמות ברוחמה. ומקום שני מאוד מאוד מעניין זה באר שבע. המקום היחיד שבו מונזך ניסים אלקיים, והנה אנחנו ברוך השם מזכירים את שמו, זה רחוב אחד בבאר שבע. ולמה? כי במלחמת העולם הראשונה הוא שומע על רכבת שיוצאת מאזור עזה צפונה, ויש הפגזה, ומההפגזה הזאת הרכבת נפגעה, והוא שומע שיש שם מספר יהודים שנפצעו, שנהרגו, הוא עוזב את הכל, סז באזור הנגב, מגיע לרכבת ובאמת מגייס משאבים כדי לחלץ את הגופות, לעזור לפצועים, וקונה שטח קרקע. אני מזכיר שאז באר שבע הייתה בדואית בכלל, הוא קונה שם כשטח קרקע כדי לקבור שם את המתים. כמובן שאחרי זה הסוכנות ודמויות מוכרות מהחלוצים ומראשי ההתיישבות הציעו לו להחזיר לו את הכסף, בסוף לא החזירו לו את הכסף, אבל חלק מהנקברים הראשונים בבאר שבע זה אותם אנשים שבאמת הוא הביא אותם לקבורת עולמים, באמת בחסד מאוד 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 גדול. והדבר המעניין ביותר זה הכבוד והערכה שרכשו לו התושבים הערבים. הוא הצליח להגיע לרמת אמון כל כך גדולה, שכמעט כל אזור שהיה נתקל בקשיים של קרקעות מול הבדואים, הביאו את ניסים אלקיים, הוא שם עשה את מה שצריך לעשות עם כל הכבוד הערב, עם כל הסגנון והתרבות, והצליח באמת לקנות הרבה מאוד קרקעות בארץ ישראל. מאזור רוחמה, דרך באר שבע ועד עמק ישראל. בעמק ישראל יש אפילו יישוב, זה מקום, בית זיכרון כזה שבו ניסים
אלקיה מונצח. איפה? ובעמק ישראל, אני לא יודע איפה, אבל אני אבדוק ואני אגיד לך. צריך לשאול אותה. פרלמנט העמק. רובן שדה? הוא מדבר, הוא סיפר עליה, כשאין אותו לך. הוא סיפר על ניסים אלקיים? תחזור לסרטון, הוא מדבר על זה. אוקיי. בסדרה של זיקים, בסדרה של שקמה. אוקיי, אז הוא מדבר עליו. כן. אוקיי. ודבר אולי אחרון על ניסים אלקיים, כאשר, כלומר, כולנו מכירים את מאורות תרפ"ט, דיברנו עם חברון והגיעו גם לעזה, אז החבר'ה מעזה התבצרו שם באיזה מלון, ובעצם ניסים אלקיים, ביחד עם ההמון הזוהם והפנדי וכל המכובדי הערבים, הצליח בעצם לשכנע אותם. אנחנו עוזבים את העיר, אבל אנחנו, איך אומרים, עושים את זה בבטחה, והוא בעצם מצליח לחלץ את יהודי עזה האחרונים במאורעות תרפ"ט. זה ככה, אם דיברנו על קסטן, נדבר והזכרנו גם את ניסים אלקיים. הבית כנסת הזה, זה בית כנסת מתקופה, אני נקראת לתקופה הביזנטית, תקופת המשנה והתלמוד, וזה בעצם חלק ממערך מאוד מאוד גדול של בתי כנסת שנקרא אזור דרומה. אנחנו יודעים שאזור דרומה, בדרך כלל מתייחסים לאזור דרום הר חברון. יש שם המון המון בתי כנסת מאותה תקופה, אם זה סוסיה המפורסם שבהם, אבל גם מעון וגם כרמל וגם חרבת ענים וגם משתמוע. מה? לא, אין קשר. אין קשר ביניהם. הערבים קראו לאזור הזה, שם קראו לזה מעין, באזור הר חברון. פה קראו לזה בשם ערבית קצת שונה. אני לא זוכר את השם, אני אבדוק, אני אגיד לך. אבל זה בעצם חלק ממערך בתי כנסת מאוד מאוד גדול. אם נהיה קצת יותר מדויקים היסטורית, אז כולם מכירים את המרד, מרד בר כוכבא. דיכוי המרד קורה ב-135 לספירה. האזור, אזור היישוב היהודי הגדול, הצפוף ביותר נקרא לזה כך, זה מרחב ירושלים רבתי. כלומר, יש מספר מחוזות מסביב לירושלים ששם גרים יהודים. אם זה כולנו מכירים, מחוז הקרבים, מחוז גופנה, מחוז לוד, מחזור תמנע, מחוז הרודיון, מחוז נער ביתה בצפון, אבל יש, כלומר, זה, כלומר, רוב היישובים נמצאים ממש במרכז, בגב ההר, קצת מזרחה, קצת מערבה, ולמעשה, בדיכוי מרד בר כוכבא, כל האזור הצפוף הזה בעצם נעזב ל-2000 שנה. ויהודים עוזבים. יהודים עוזבים ומתיישבים או באזור דרומה, שזה אזורים שהם יחסית מרוחקים בירושלים, מרוחקים מסיביליזציה, זה אזור דרום הר חברון בעיקר, אבל זה מתפשט גם לכיוון עזה וגם לכיוון עין גדי, זה בחלק הדרומי, נקרא דרומה, וכמובן בגליל העליון. גליל העליון, כולנו מכירים, אתם סתם נוסעים לרשבי, יש שם גם כן עשרות בתי כנסת, האזור של רמת הגולן, גם עשרות בתי כנסת, אבל הכנסת הזה בתבנית שלו משתייך לאזור שנקרא אזור דרומה. מאוד מאוד קל למצוא את הסממן היהודי שלו, אם תסתכלו, אתם רואים? מנורה? כן. אתה רואה מנורה, אז זה ברור מעל לכל ספק שכמובן מדובר בסמל של העם היהודי. המנורה, וכתוב בעברית כמובן, אברהם ככה, מישהו מזהה מה כתוב אגב? הייתי צריכים בערבית, כאילו זה כמו שהיום כותבים את משטרה וכל זה. הקדשה. הקדשה. כן. מה? נותן 100 שקל, חי שקלים. חי שקלים. נותן שני דינרים, תומה ויהודה. כן, אז... וכל הקהילה ותומה ויהודה. כן, אז כן, אז כמובן יש פה כתב הקדשה בארמית, כתב עברי, עברי, כמו שאנחנו מכירים עד היום. המנורה, וזה באמת מעל לכל ספק, אתה רואה את המנורה, אז אתה יודע ש... אתה יודע שזה מקום יהודי. אפשר לראות מאוד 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 יפה את האפסיס, את המקום, המבנה הוא מבנה בזיליקלי. בזיליקלי זה אומר שיש מרחב של אולם מרכזי, מן הסתם זה לא נשמר, אבל היו עמודים משני הצדדים, גם איפה שאתם יושבים וגם איפה שאני עומד, ומשני הצדדים היו מרחבים קטנים יותר, סדרות מה שנקרא.
גם הכיוון הוא גם כן לכיוון הנכון, למרות בתקופה היא לא תמיד... נכון. נכון, באמת באזור דרומה אתה רואה בתי כנסת שהאוריינטציה שלהם באמת היא לכיוון ירושלים. לפעמים שיש את את האפסיס, את המקור לארון הקודש. כן, כי בדרך כלל בצפון לדוגמה לא תמיד יש. נכון. זה נושא שכל, אני אגיד לכם, זה נושא שכל הזמן מנסים להכניס אותו לתבניות ומגלים ש... יש המון המון, גם כשאתה מכניס את זה לתבניות יש הרבה מאוד יוצאים מן הכלל. זהו, שאלות. היה טוב. פה איזה ציינה תנכית? לא הייתה פה דניאל? לא שאני מכיר, יש פה בעלי חיים, כמובן שלא דמויות. מה זה פה כל השחזורים פה? מקוואות יש פה כל מיני, זה נראה כמו מקווה. זה המאה ה-56, נכון? המאה, מה? המקום די מוזנח, המקום די... רגע, זה מקווה טהרה, ומה זה? אני לא יודע. אבל אין פה... זה איזו ברכת הגירה שצפה להם במה. זה נראה כמו איזשהו, כן. אולי זה בור מים, ומתוך בור המים תעלה, יכול להיות. זה בור... בור ליגו מים. יכול להיות שזה נראה, האמת היא שזה נראה כמו בור מים וזה התעלה. מה? הייתי בוויקיפדיה, חרבת אל מעון. חרבת אל מעון. כן, כן, בטח. אני מראש בבוקר שאלתי בסך עם... לא, בשמחה רבה. זוהר, אתה הולך לדבר עכשיו? מילה, אז בוא תיקח. מילה זה חשוב. אנחנו כבר יודעים מה זה מילה. כל מעשיך בספר נכתבים. זהו, אתה עכשיו מקבע אותי. טוב, מילה על נירים ומילה נוספת על ליד נירים. קיבוץ נירים, אני לוקח לא את נקודת ההכשרה שלהם, אלא נקודת שהות זמנית, הם היו במצפה גבולות. נירים. מצפה גבולות בעצם זה לא היה גבולות של היום, זה היה בעצם חוות הכשרה ניסיונית, שבנגלה הראשונה היה שם קיבוץ י' א', שזה היום קיבוץ חצור, זאת אומרת תקופה משמעותית. אחרי כן היה קיבוץ נירים, תקופה קצרה מאוד ושבועיים שלושה, ומגבולות הם עלו לי' א' הנקודות, כלומר לדנגור, ונגיד מילה על דנגור. נמשיך עם גבולות, היה פרק זמן קצר של קיבוץ יחיעם, היה בגבולות, עד שהקימו את יחיעם בהמשך, ולאחר מכן הגיע גרעין שייסד את קיבוץ גבולות, הגרעין הזה התפורר, ובעצם היום גבולות של היום, מעבר לקשר תיירותי, שימור מורשת וכל זה, ושם, אין קשר פרסונלי בין מצפה גבולות לגבולות של היום. אז נירים, בנגלה השנייה שלהם, הייתה להם נגלה עוד קודמת, הם היו בגבולות, עברו לדנגור, דנגור זה נוסעים לכיוון כרם שלום, יפה, ליד סופה. סיפור מצרי דומה לבארות יצחק, שלא הצליחו לכבוש את דנגור, מסתיימת המלחמה וקיבוץ נירים עובר לבית הלבן. תקופה קצרה מאוד הם היו בבית הלבן, זה מפה איזה חצי קילומטר, אפשר ברגל ללכת, לא נלך, חצי קילומטר לכיוון דרום, ועלו לנקודה הגבוהה. עכשיו, בהסכם שביתת הנשק השני, מה שנקרא פשרת שעה מפברואר 50, שההסכם הוא פברואר 49, אבל התיקון היה פברואר 50, בעצם גבול רצועת עזה התקרב לקיבוץ נירים. זה הבטן שאמרתי שהתרחבה ברגע שבאו לסמן ואז חתמו את ההסכם. זה לגבי קיבוץ נירים. מכאן, נאמר בערך קילומטר לכיוון מזרח, הוקם קיבוץ של העובד הציוני בשם הפועל, קיבוץ הפועל. הקיבוץ הזה התפורר. בנקודה של קיבוץ הפועל, הם שינו את השם צור מעון, אבל הקיבוץ הזה התפורר, כלומר הגרעין של העובד הציוני התפורר. במקומם נכנסו
בני מושבים, כלומר קבוצה של בני המושבים, שב-53 או 54 עזבו את 54, עזבו את צור מעון והקימו את מושב ניר בנים. אז ויש שם היום מבנים שנותרו עדיין מהפועל סלש צור מעון סלש ניר בנים. ב-55-56 הוקמה ניר עוז, כלומר זה קרוב מאוד לנקודה, ועברה לנקודת הקבע שקיבוץ ניר עוז נמצא היום. אז יש לנו גם כאן את התופעה של יישובים, אחד שנדד, נראים שהוא יישוב מאוד מבוסס. אחת הסיבות של, שאפשר להגיד את זה, אולי תירוצים, בדרך כלל כשקיבוץ מתפורר, אתה מחפשים, המתיישבים באים ואומרים, המוסדות דחקו אותנו ולא קיבלנו מכסות מים ולא קיבלנו קרקע ולא קיבלנו תקציבים ולא קיבלנו, כי לא היינו משלהם, כי המוסדות אז היו שומר צעיר, מפלגת העבודה, מפאי להיום, וזה קיבוץ של העובד הציוני. נירים דחקו אותנו החוצה. כלומר, יש תופעה שהמתיישבים באים ואומרים, בעצם לא הייתה לנו ברירה. יש מחקרים שבאים ואומרים שבעצם קיבוץ שמתפרק, הדבר המרכזי שמוביל להתפרקות, או קיבוץ או מושב, זה האם הגרעין המייסד הוא חזק, האם יש בו מנהיג, האם זו קבוצה מאוחדת. ברגע שהקבוצה לא מאוחדת ואין איזה מנהיג חריזמטי, אז בעצם בעיתות בעייתיות, וברור שזה חיים קשים, היו פה בעצם יישוב מתפורר. בין שני הדברים האלה נשאר פתוח כרגע ב... כשאתה שומע את המתיישבים, אז הם אומרים, יפלו אותנו. רגע, אבל יש מחקרים, כולל עבודות דוקטור, שבאים ואומרים שבעצם הסיבה המרכזית להתפרקויות היא סיבה סוציולוגית שקשורה בחברה, בחברה עצמה. זהו, אז זה מין תוסף. עכשיו, עוד משהו, המועצות האזוריות, יש פה כאן, בצפון זה חוף אשקלון, מובלעת ששער הנגב, מובלעת של שדות נגב, שזה סעד נאמר, זה מועצה שהיא יותר דתית, שובה... סעד זה אשקלון? לא, סעד זה שדות נגב, אני אומר. חוף אשקלון לצורך העניין, קיבוץ זיקים. שער הנגב, אמרנו, נחל עוז. סעד זה מועצה אחרת, כלומר, כשהבסיס היה פוליטי, דתי, כלומר, חלוקה זה. דרומה זה מועצה אזורית חבל אשכול, חבל אשכול לפני כן נקרא חבל הרצל, וחבל אשכול שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ויותר דרומה נכנסים למועצה אזורית רמת נגב. אז יש לנו חמש מועצות שהן... הנגב זה אזור כבר... רמת נגב מגיעה מדרומית למצפה רמון, מזרחית מגיעה לקור, מערבית מגיעה לקו הירוק, וצפונית מגיעה לאזור ניצנה. כלומר, רמת נגב היא יושבת הרבה. לוקחים גל אחד מזרחה של הרשויות המקומיות, אז יש לנו את מועצה אזורית מרחבים. מרחבים, מרחבים זה על בסיס שיישובי השובלים, מה שהיום ניר משה, כלומר היישובים האלה של מי שובל לכיוון נתיבות, ויישובי האימרות. יישובי האימרות זה יישובים של קו, של כביש הרעב, אזור אופקים. אז שתי מועצות אזוריות, שלחים ומרחבים, שהתחברו, והיום זה מרחבים. מה זה אימרות ומה זה רעב? אימרות זה היום תפרח, כלומר היישוב תפרח, גילת. אתה לוקח לך מצומת גילת, אתה ממשיך לכיוון צומת מגן, אז זה כביש הרעב או יישובי האימרות, זה יישובי עולים משנות 49-50. זה מועצה אזורית מרחבים. שלחים... מה זה אימרה? אימרה זה היה, נאמר, משטרת אימרה זה משטרת אורים. אימרה זה שם ערבי למשטרה מנדטורית. עכשיו, מה... זה אימרה? יכול להיות אימרה. אימרה. אימרה.
מה התרגום אני לא יודע, מה התרגום אני לא יודע. משטרת אימרה זה מהצומת, היא לא קיימת היום, היא לא קיימת, זה טיפה צפונה לקיבוץ אורים של היום. רגע, אז אני אומר, שתי, והגוש השני זה יישובי השובלים, שבהתחלה קראו שובל 1, שובל 2, שובל 3, שזה היום דרומית לרוחמה, אזור של ניר משה וממשיכים לכיוון. בבני שמעון, לא? רגע. יפה, אז אמרנו מרחבים, שזה חיבור של שתי מועצות. צפון לזה יש את, את בני שמעון, שזה בסיס של קיבוצים מרחבים, זה בסיס של מושבים, מושבי עולים, ובני שמעון זה בסיס בעיקר של קיבוצים, נאמר, סתם לוקח קיבוץ לב, קיבוץ שובל, כשתי, שתי... כי הוא קם, אם אני לא טועה, ב-46, כפעילות של המנדט הבריטי בשנת בצורת קשה שהייתה, כתעסוקה לבדואים. כתעסוקה, ולכן קוראים לזה כביש הרב. כי היה שנת בצורת קשה מאוד ב-46. ועוד יש מקומות שהכביש סולינג המקורי נשמר, של כביש הרב, יש מקומות שהוא נשמר. אני אומר, זה המארג של הרשויות המקומיות, בתוך זה... מה זה כל... איזה נוצות היו לפני זה? מרחבים זה חיבור של שלחים ומרחבים. שלחים זה מבואים, נאמר, מהמועצה האזורית שלחים. זה מבית קמה. מבית קמה או מצומת קמה אתה נוסע לכיוון מערב. זה שלחים. מרחבים זה מצומת גילת לכיוון מגן, לכיוון האזור הזה. חיברו את שתי הרשויות האלה עקב בעיות בשלחים, כל מיני בעיות בשלחים, חיברו אותם בתחילת שנות ה-60, את שתי המועצות האלה, למועצה אחת מרחבים, שיושבת היום בצומת גילת. והיא שולטת על, על שני הנקודות המנוגדות. וביניהם יש את, את בני שמעון, שזה יותר בסיס של קיבוצים. תודה לזוהר. תודה לאסף. רגע, סליחה, המלצות להמשך, למי ש... כן, נכון, נכון. אז קודם כל, התקשרה אליי בחורה מאוד נחמדה בשם רננה. יש להם ביושיבה, יושיביה. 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 זה שייך למועצה אזורית. מאיפה אתה? דוד נגב. מאיפה אתה? איפה אתה גר? אני גר בנווה צוף. חלמיש. יושביה זה דתי, יושביה. כן, יש להם בית בית. תגיד לי, עד נווה יאיר אתה גר. מה? תגיש את הגר יד נווה יאיר. רגע, נווה יאיר, כאן היה קיבוץ לחי, בדרך שעברנו מכיסופים לכאן, סתם 3 קילומטר מכאן צפונה, אז קיבוץ לחי שנקרא יאיר, המוסדות רצו לקרוא לו נווה יאיר, הם התעקשו זה יהיה יאיר שטרן, והחזיק מעמד בערך 10 חודשים והתפרק. בבקשה. אז נווה יאיר פה. בית הבד הזה מאוד נחמד. כן, זה נקרא ביטן הבד. היית שם? משפחת ביטן. משפחת ביטן. מה יש שם הפעם? בית בד. בד, עם מקרינים סרט. איפה, באיזה מקום? בירושיביה. אז זה ככה היא אמרה שהם מאוד ישמחו. שתדעו. איפה זה ישיבה פה במימון? התקשרה עליי גם בחורה בשם, ככה בוא נראה. אם הלוטו יפעת, מחבל הבשור. לא, מנתיב העשרה. שנייה בוא נראה. מרוב וואטסאפים, אני שנייה. יש לבית קלים שם מרכז. מה? לבית קלים יש משהו. לא, היא לא קשורה, שנייה, אני אכנס בפייסבוק שהיא כתבה, שנייה, אני אכנס ברשותכם. פשוט אמרתי לה שאני אגיד, אז אני רוצה לעמוד... איך היא נקראת בפייסבוק? זהו, אני עכשיו בודק, אני פשוט רוצה לעמוד בפייסבוק. עמית, עמית, תחבור לתיירנים האלה, עמית. קוראים לה יפעת בן שושן. שמעת? יפעת בן שושן? יפעת בן שושן. לא בסדר, הנה, היי, מוזמנים אליי לנתיב העשרה, מחר יום שישי ב-10, שולחת כאן את הקישור להשתתפות באירוע במסגרת יוזמה מקסימה של בחור משפלה. קיצור, היא עושה, מגיעים אליה והיא עושה גם קפה ועוגה וגם היא מסבירה ומראה ונותנת, קוראים לה בפייסבוק, קוראים לה יפעת בן שושן באנגלית, לא יודע מי שרוצה. אז יש את רננה ביטה, ויש את יפעת בן שושן, היא מנתיב העשרה ומי הושיביה. להם יש בית בד והיא עושה קפה ועוגה ונותנת הדרכה. יש להם שם מיחם גם ביושיביה. אם עושים טיול או משהו, יש מקום שאפשר לנוח, לאכול, הם שמים מיחם, שמים כל מיני דברים, ממש מקום נחמד. גם ביושיביה? ביושיביה.
עמית, תארגן את העמיתים למשהו מסודר כזה. בנתיב העשרה יש שם שלוש אחיות, יש להם חממה בתחנת הדרך, ומבקיעים שם שם סיפור, זה ממש משתלה. תאמין לי, אתה תיקח פה מישהו, תגיד לו, שמע, תקח תארגן, יגיד לך יופי, אני מארגן. שמעתם, משתלה, ליזה. כולם, אתה יודע, תחנת הדרך מבקיעים. כל אחד אוכל להם. חברים יקרים, חברות יקרות. שבע לחם בער אדם. אחד שיוצא לנו הרצאה על הר אדר. אבא שלו. מה, יש פלמח או כי יש את ציוני? יש פלמח או יש את ציוני? את ציוני או פלמח? אבא שלי היה פלמח. פלמח. פלמח הרם? סלומון. בצור, גדלנו יחד. אתה ויוסי? לא, אבל... את מדברת על תשח? על תשח? מה? על תשח. אתה מדבר לבית צור. תשח או ששת הימים? לא, אבא שלי היה פלמחניק. תשח. הוא היה מלבש הירוק. פה נמצא בשנת 53 נדמה. הוא היה פה במילואים, והרכב שהוא נסע בו ג'יפ על הלוקה. הייתה תקופת מסתננים. הייתה התקופה הגדולה של המסתננים. לא זוכר שאתה תקופות זים? והוא היה, היה להם ניר בנים, היה להם... הוא היה מבאר טוביה במקור. אמרתי, ניר בנים התחילו פה, זה מה שאמרתי. כן. הוא היה בבאר טוביה הישנה, כשכבשו אותה, הוא היה שם, היו שם בפנים. הוא היה ילד קטן, ב-29. יש לך את השכונה? רגע, אז הוא היה פה בצורמון? הוא היה פה בצורמון. חייל או כן? חייל, פה הוא נפצע. הם ב-54 עזבו. זה מטורף. זה נראה. אז אני אפרסם. תסתכל, לא, אתה שם גם לא, גם... תן לו? אברהם. אתם אותו רכב, לא? אברהם! אתם אותו רכב, נכון? מה שאני אומר... זה... הבנים האלה ששמים בבאזים, זאת אומרת, זה מקומי. זולינג זה הבנים שאתה שם, כובש אותך. בשורות טובות, לצד ימין, לצד שמאל, גורמי ברכה, אתה שם הבנים גדולות יותר. אני אפסם בפייס. בואו, לא תראה כל כך הרבה. ויהיה אפשר להשתמש בהם עם פוסקאפ שלי. האסון בבאר שבע, זה לא, זה פועלים שהלכו לעבוד במלחמת העולם הראשונה, יהודים, אשכנזים חלקה. והם ישנו בקרון, והם הדליקו אש לעשות קפה וכאלה, והפציצו אותם בגלל האש.